מספר 5, ראיון עם דורה פינקספלד, מראיינת מרים טאו, 2 בינואר 1997, תל אביב, ישראל. בבקשה לסיים את הקוריוז שרצית לספר. אני רציתי כמה מילים לספר על זה מה שקרה לי ב-47, כאשר הגעתי ארצה, אבא שלי הגיש תפייה לבית משפט, ואמר שהוא מבקש שזה יהיה בתקופה שאני אהיה שם, כי אני החזקתי את הנייר הזה שאמור היה להיות חצי בית בתל אביב. באמת נעמדתי על הדוכן, והיה שופט יהודי. דיבר איתי, הוא ידע שאני לפני יומיים באתי ארצה, לא שאל אותי מאיפה בא הידיעה שלי בעברית שהייתה באמת טובה פלוס, רק כאשר אמרתי לו שהנייר הזה הלך לי לאיבוד במחנות, הוא השתומם. הוא לא היה יכול להבין אם מישהו יודע שמחזיק ביד הוא דבר שהוא שווה לכסף רב, צריך לשמור עליו וצריך לדאוג שהוא יישאר בשלימותו. אמרתי לו, כבוד השופט, אני הייתי ומיניתי לו את כל המחנות האלה, שם אני נלחמתי על פרוסת לחם ולא הנייר, שם אנשים זרקו זהב ויהלומים כמו זבל, לחם היה חשוב, וכך התייחס אליי, וכמובן שאבא שלי הפסיד, כך התייחס אליי שופט יהודי ב-47, בבוס ובלעק. זה כאב. חזרתי אחרי כמה חודשים, הגשתי בקשה להערכת הסרטיפיקט שלי וסרטיפיקט לבעלי, וחזרתי לצרפת. שם היו לנו, גרוש לא היה, אבל היו חיים טובים, ראינו הרבה, שמענו הרבה, השכלנו. ובעלי למד, גמר את הלימודים ב-49 עלינו על האונייה, בסוף דצמבר הגענו ארצה בהתחלת 50, ובאתי לחוריי שהיו גרים בתל אביב, כבר הייתה להם דירה שלכם, והיינו שם כמה חודשים, זו הייתה התקופה הקשה ביותר בחיי נשואים, בעלי לא רצה לאכול לחם כסף, ואבא אמר שלא מקבל כסף ממנו. ויצאנו משם, בעלי עבד יחד עם אחי, הקימו בית מלאכה למכשירים רפואיים, היינו, ואנחנו יצאנו לאיזה שיכון די עלוב, 35 מטר מרובע, הכל יחד, הכל הכל, ושם, והיינו שם עד שנת 62, הגדלנו את השיכון, בנינו, היו לו אחר כך גרנו בשלושה הדרים, ובעלי עבד, ונולדו לנו שם שני ילדים. הבן שלי נולד ב-53, כאשר היה לנו דירה קטנה. שמעון. שמעון, והבת שלי, אורית, נולדה כבר ב-59, כאשר הייתה לנו כבר דירה גדולה, שלושה חדרים. ותקופה זו עברה לנו, גידלתי את הילדים, היינו מאושרים, אמא, אבא, כל המשפחה יחד, עד שבעלי קשר קשר עם ההסתדרות, והיה משוגע לדבר, החלום הלא שהיה להקים בית הרושת למכשירים רפואיים, שלא נהיה זקוקים להעביר את האנשים האלה מחוץ לארץ. ובאמת בשנת 62 עברנו לאשקלון, ומכרנו את הדירה שלנו בתל אביב, שם הקמנו, בנינו לנו בית גדול יפה, בעלי הקים מפעל ששמו היה איזמל, שפרח, והיו לנו שם 25 שנים מאושרים. ילדים גדלו בתנאים טובים, זה היו בעצם חיים של מעש, אינטנסיביים מאוד. בעלי הגדיל את המפעל שם, עבדו 150 איש ועשו שם מזרקים ומחטים ומכשירים אחרים, ואני זוכרת מלחמת ששת הימים כאשר הוסיפו את פועלים כדי שיעבוד בשלוש משמרות, כי היו צריכים את זה, את המכשירים האלה,
והעסק הלך וגדל כל הזמן. את מות בעלי. באיזה שעה הוא נפטר? ב-86. כאשר משוגע לדבר לא חיה, ובלי משוגע לדבר לא יכול להתקיים שום דבר. אני כאשר הייתי באשקלון, ניהלתי בית ספר. אני למדתי גם, למדתי בפולניה שנתיים, למדתי שנה בצרפת בסורבון, ולמדתי בישראל, וניהלתי שם בית ספר לבנות תאונות טיפוח, בית ספר על יסודי. באשקלון. זו הייתה תקופה של מאז, תקופה מאוד מאושרת בחיי. ילדים גדלו מאושרים, בעלי היה מאושר בעבודתו מהבוקר עד הלילה, ואני הייתי נוסף למנהלת בית ספר, משהו קרוב לעובדת סוציאלית. תאמרי לי, אני רוצה לשאול אותך לפני שנה. רוב הבנות היו מעידות מזרח. ושהם היו תאונות טיפוח, זו הייתה אשמת אשכנזים, ששלחו לעיירות האלה, רחוק מתל אביב, מורים דלים, עם בעלי השכלה נמוכה ובעלי מקצועיות נמוכה מאוד, וילדים האלה לא קיבלו הדרכה כמו שהיו צריכים לקבל. אחרת היה אנחנו השתדלנו מאוד. ועזרנו גם להורים. עזר לי, בתקופה זו, בעבודתי, עזרה לי מאוד ידיעת השפה הצרפתית, כי רוב הבנות היו מבתים ממרוקו, וההורים דיברו או ערבית או צרפתית. אני לא ידעתי ערבית, אבל צרפתית ידעתי, ועזר, והצוות המורים עזר לכם, הייתה גם עובדת סוציאלית, ואני רוצה להגיד שאם מישהו אכפת לו ורוצה לעשות דברים טובים, כסף אפשר לקבל כמה שרוצים, וקיבלתי גם את זה. ואני חושבת בנות שעברו דרך בית ספר שלנו, יצאו אחרות מה שנכנסו, וזה גאוותי הגדולה. זה נתן לך סיפוק. סיפוק רב מאוד. בתקופה זו כבר ילדים לא היו בבית, היו בצבא, גמרו בתי ספר, ופה גאוותי. הבן שלי היה בסיירת, קודם כל רצה להיות טייס, אבל זרקו אותו מיד שם, כי אנחנו סובלים קצת מאלרגיה, עשית אש. אז הלך לסייר, היה בסיירת חרוף. גם בתקופת מלחמת יום הכיפורים, היה בצבא 4 שנים. הבת שלי הייתה בגרעין צופים שהקים קיבוץ ברמת הגולן, אורטל, והייתה נשארה שם עוד שנה מעל שירות שלה. ומאז האורטל הזה זה חלק מבית שלה, ולאורטל זה יש מלון טוב בתל אביב. רציתי קודם לשאול אותך, לפני שאנחנו ממשיכים, מתי הרגש שהמלחמה והזוועות שלה התרחקו ממך? שאת שמחת החיים חוזרת אליי. אי אפשר להגיד שהם התרחקו. זאת אומרת, אי אפשר להגיד שהמחנות עוזבים אותי. אנחנו נפגשות פעם בחודש עם שאריות מהכיתות שלנו. היו 3 כיתות מקבילות, 150 ילד. אנחנו פה בארץ. בקרקוב. מכיתות מקבילות, אותן כיתות כן. מקבילות, היו 3. א', ב', ג'. היינו 150 ילד, נשארנו פה אנחנו 8 נדמה לי, ואולי יש בחוץ ליד עוד 3. על מה אנחנו לא לדבר? אז איכשהו נגמר תמיד עם תקופה של בית ספר, שהיינו שם מאושרים מאוד, ואחר כך המחנה והמעבר עלינו בזמן המלחמה. כמובן שכאשר הייתי עסוקה בגידול ילדים, בעבודה, זאת הייתה תקופה של מס, כי זה היה מנהל בית ספר, זה לא, איננו גומר ב-1 או ב-2. זה ישיבות וגם
פגישות עם משרד, זו הייתה תקופה נהדרת, תקופות של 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 פגישות והעזרה ובפרט לנשים מעדות אלה שהן ממש על תקן עבדים, ואנחנו מאוד מאוד עזרנו להם לנהל משק בית, להתפתח, לנסות לעשות משהו, גם מבחינה פיזית, קמחא דפסחא, בהתחלה נתתי כסף, אחר כך למדתי שכסף לא נותנים, רק נותנים, קונים עבור הכסף, ביגוד לבית ספר. זו הייתה תקופה טובה, יפה, ויש לי הרושם שעשיתי משהו, ובעלי היה מאושר, הוא גם עשה משהו שרצה לעשות, והגשים את זה. ואני גם גאה מאוד מאוד בילדים שלי. יש עוד משהו שרצית להוסיף? נכון, שיש לי חמישה נכדים נהדרים, חמישה גאונים, ממש אחד. בין היתר יש שני תאומים, שאתם תראו אחר כך את התנובה. אנחנו, ואני, כן. ואני משתדלת לעזור לכם בגידול ילדים. אני לא סבתא סורקת, אבל סבתא שהולכת לשיעורים, לשמוע, שעת סיפור, לקונצרטים לילדים, לתיאטרון. אני עושה גם בייביסיטר לילדים. קונה מתנות, כי סבתא שלא קונה מתנות, אז היא לא סבתא, ואני יכולה להרשות לעצמי, כי אני מקבלת פנסיה שלי ושל בעלי, ופנסיה מגרמניה, אז זה הולך. אני לא צריכה את הכסף שלי, הכסף הולך. יש לו כתובת טובה. אף פעם מסרבים לי לקבל. ואני, אינני יודעת, אני תמיד חושב, מי מי יותר מאושר, הנותן או מקבל, ובמקרה זה הנותן. זהו. כמובן שמות בעלי היה בשבילי קשה. כל החיים הייתם ביחד. אבל את ממשיכה בעצם את, את מה שהוא התחיל. אבל תמיד אנשים אומרים לי שיש כאלה שאף פעם לא היו מאושרים, ואני הייתי מאושרת תקופה הרבה ארוכה. הרבה שנים. אני מאחלת עכשיו לך, זה פחות. אני מאחלת לך שתמשיכי להיות מאושרת עם המשפחה שלך, הילדים, הנכדים, העיסוקים שלך, הרבה הרבה שנים מאושרות. תודה רבה. תודה רבה לך. זאת תמונה של סבתא שלי, אימא של אימא שלי, שמה היה רחל גולדקורן, והיא חיה בקרקוף. ונספתה במחנות, אישה שגידלה את שבעת ילדים בלי בעלה שנפטר בזמן מלחמת העולם הראשונה. אהבתי אותה מאוד, הייתה אישה מרשימה. זאת תמונה ממשפחת שלי, משמאל אימא שלי, אני, אחי לולק ואחי פלק, ב-1925, אני בערך בת 3. בקרקוב. זאת תמונה משפחתית מצד אימא שלי, כנראה ברפקה, זה היה מקום שנסעו בקיץ לחודשיים, סבתא שלי והילדים שלה, בנות שלה ונכדים שלה. בערך שנתיים, שלוש לפני המלחמה. רואים פה את משפחתי לפני המלחמה בסלון שלנו. כנראה היה איזה אירוע, או לא יכול להיות שלפני נסיעתי של אח הבכור שלי ארצה, ורואים את סבתא שלי, אבא שלי, אמא שלי, אחיות שלה, ילדים. אני באמצע, מאחוריי עומד שני אחים, לולק ופלק. הגבוה זה פלק. רואים פה את הוריי של בעלי, שמעון פינקספלד, שבני נקרא על שמו, וחיה פינקספלד. התמונות כנראה מלפני המלחמה, הם נספו שניכם בשואה. זה אחי של בעלי, הוא היה דוקטור למשפטים, שמו אברהם פינקספלד, מת מרעב ברוסיה בגיל 28. זו תמונה של אחותו של בעלי, אחותה הבכירה, שהצליחה
מצרפת לפני המלחמה, שנסע לטיול, לברוח לאמריקה, שם התחתנה עוד בפולין, סליחה, וחיה שם עד מותה, יש לה שני ילדים שנשארו, ואני איתם ביחסים טובים. זאת תמונתי מגיל 15 בתלבושת אחידה של גימנזיה עברית בקרקוב. זאת תמונה מבית ספר לפני שנה לפני המלחמה, שלחנו אותה לחברה שלנו שהיינו בארץ. זאת כיתה חמישית גימנזיה, ואני יושבת מצד ראשונה מצד ימין. מכל הילדים שמופיעים פה נשארים בחיים אולי 10%. זאת תמונה של צוות מורים גימנזיה עברית בקרקוב. באמצע יושב מנהל שניהל את הבית ספר ביד רמה, כולם פחדו ממנו. בסוף שפחדו. זאת תמונתי ממחנה פלאשוב. אינני יודעת איך הגיע אליי, כנראה איזה גרמני צילם אותה ומישהו שלח. אני נמצאת מצד ימין, סוחבים קרנות עם אבנים. שבוע הפת, סחבנו את זה לצד אחד ולשבוע שני לצד שני. תמונה משנת 46 בערך, אחרי המלחמה, עלינו עם אחי ועם כמה מהווירים לטטרה מעל לזקופנה, ופה יש הגבעה ש... איך קורא לו זה? גבונט. עם אחי לולק. זו תמונה מחתונה שלי, זה הכל מה שהיה לנו. בעלי עשה את התמונה, זה בקומה שישית במלון דל אלוף. בפריז, כמובן. תמונה של אבא ואמא שלי עם הילדים והנכדים. בעלי איננו פה, ואחי הבכור איננו פה. כנראה אחד עשה תמונה, ואחי היה אז בארצות הברית להשתלמות. זה 56 בערך, כי עדיין הבת שלי איננה מופיעה פה, שנולדה ב-59. התמונה משנת 85, מחתונה של בת גיסתי, הלן. בתמונה יש אחותו לולה, בעלי ואני, בניו יורק. בתמונה הקלתי והבן שלי, היא פסיכולוגית, הוא מהנדס, חיים באושר באלף בתל אביב, ויש לכם שלושה ילדים גאונים. זאת בת שלי אורית, מאוד דומה לי, נדמה מכל הבחינות, היא מהנדסת, ויש לה בעל נחמד מאוד, עודד, ושני ילדים כמובן גאונים. זה עודד, חתן שלי, עודד פרנקל, חתן שלי, בעלה של אורית, זוג מאושר, והוא נחמד מאוד כלפיי, ויש לכם שני ילדים, כמובן גאונים. זאת תמונה עכשווית שלי עם הנכדים. מצד שמאל למעלה, עומר בת שבע, בת של ביתי. על ידה, טליה נחמדה, הבת הבחירה של הבן שלי. על ידה אחת התאומים של הבן שלי ושמו רועי, אני, על ידי תאום שני על ידי נדב, ובן 4.5, הבן של בת שלי, ומעליו אסף, התאום השני, הבן של בני. זאת תמונה של בעלי בערך
מ-1980, מספר שנים לפני מותו, אם למעלה יש כתוב איזמל, זה היה שם של בית חרושת למכשירים בפורים, שבעלי עם פרלי ניחל, התמונה הזו נלקחה מאיזו תערוכה בחוץ לארץ, שרואים מכשירים רפואיים, החיים שלו, שהקדיש למפעל הזה ולפיתוחו רוב זמניו, וגם העבודה הזו הביאה לו הרבה הרבה אושר. אני יושבת פה עם שני ילדיי, זה שמעון הבכור, מהנדס תואר שני, עובר בפיתוח במוטורולה. נשוי באושר לקלתי דאפי, שהיא פסיכולוגית, ויש לכם שלושה ילדים נהדרים. זאת ביתי, אורית, מהנדסת, עושה אותו דבר מה שאבא שלה עשה בכיוון זה. נשואה באושר לעודד, שהוא כלכלן ומנהל מפעל, ויש לה שני ילדים כמובן נהדרים. שמעון, אם אתה חושב שמה שעבר אבימה, בזמנו, מה השואה, השפיע איזשהו צורה לחיים המשפחה שלכם? אני חושב שבעקיפין יש השפעה גדולה, רק אמא ניסתה לפחות בילדות שלנו למנוע או לעצור את הידיעות מהילדים. אני זוכר שיחות בודדות על נושאים של קשורים לשואה, אבל בהחלט הבית שלנו לא היה בית שרווי בסיפורים וטראומות של השואה. אבי סיפר לי קצת יותר. ואני חושב שהחשיפה היותר גדולה לנושא, גם מצד ההורים, או מצד אמא, מצד אבא, וגם מצד החברה, הייתה בתקופה יותר מאוחרת, כשהיינו כבר יותר גדולים ובשלים ובוגרים. סרטים כמו שינדלר וכולי, חשפו את החומר הזה, ואז גם באו הסיפורים, לא בצורה מוגזמת, אבל היו כמה דיונים. אתה חושב שתרצה שהילדים שלך יראו את הסרט וישמעו על מה שהיה? קודם כל אני רוצה אני לשמוע, כן? גם אני לא שמעתי מספיק, ואני חושב שהחומר הזה חשוב, והפעילות הזאת, הפרויקט הזה, אפילו יותר מפרויקט, זה מפעל חיים של שפילברג, הוא דבר מאוד מאוד חשוב. גם אני חושב שאנחנו כחברה עדיין לא עיכלנו ובטח לא איבדנו את החומר הרב שעכשיו מתחיל לחשף, והפעילות הזאת להביא את החומרים האלה לארכיון ואחר כך לתת לחוקרים את האפשרות להתבסס בתיאוריות שלהם על ממצאים שיהיו בארכיון, זה דבר שאני חושב חשוב מאוד, והוא ישפיע בטח על ילדים שלי ויכול להיות על ילדים של ילדים וכולי בעתיד, ואני חושב שזה חשוב מאוד. דורה, את חושבת שהילדים שלך יראו את הסרט ובעצם את החלטת להתראיין, נכון? מה הניע אותך לזה? למה החלטת עכשיו ולא קודם? הניע אותי ראשית כל העובדה שאני לא סיפרתי אף פעם לילדים מה שעבר עליי, ואני חושבת שהם מספיק מבוגרים שידעו את זה, ושידעו מה עבר על החורים ועל על בעלי ועליי בפרט. יכול להיות שלפעמים, אם אני חושבת שאולי הבית לא היה כל כך אליז, כמו למשל בית שאני גדלתי פה, שלא היו בעיות אלה, כמובן שאני לא יכולה להשתחרר ממה שעבר עליי ולא אשתחרר אף פעם, אבל עשינו מאמץ עליון. הייתי מאוד רוצה שילדים ידעו ושהנכדים ידעו מה עבר על ההורים והמשפחה שלכם, שכולה הלכה לאבדון, ונוסף לזה יכול להיות שאם מישהו יעשה אי פעם מחקר, יוכל להיעזר בזה מה שאני אמרתי לטובת הזיכרון האלה שאינם איתנו.
גם אפשר להוסיף ש... שבפרספקטיבה של זמן אפשר, אפשר להשתלט על עוצמת הרגשות. זאת אומרת, כשאני הייתי ילד קטן, זה היה שנות 53, זה היה, כל החוויה הייתה טריה, ואז עצם החשיפה היה גוררת אימא לחוות את החוויה השנית, ועל פני זמן, היום, אפשר איכשהו, למרות שהיא עדיין נרגשת, עדיין היא יכולה לשלוט ברגשות ולא להעביר את החוויה הטראומטית לילדים ש... קטנים. כן, כשאנחנו בוגרים, אז פחות, גם פחות משפיע עלינו, לעומת ילדים קטנים שהם רואים שההורים מזועזעים כל כך. אבל הבת שלי לא אומרה כלום. את רוצה? לא. תודה לכולכם. תודה לכם.